שלום, נלמד היום פרקי אבות, פרק ה' משנה ג'. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו עליו השלום, ועמד בכולם, להודיע כמה חיבתו של אברהם אבינו עליו השלום. מדוע השם כל כך אוהב את אברהם? כי הוא עמד בהרבה ניסיונות שהשם אותו ניסה. יש תופעה שחוזרת רק אצל אברהם אבינו ואצל אליהו הנביא. הם פתאום מופיעים על הבמה, אנחנו לא יודעים למה, מי הם, למה היו לפני כן. רק אחרי שהם מופיעים, השם מעמיד אותם בניסיונות ומסביר לנו שבאמת היה נכון לבחור בהם כדי לייסד את עם ישראל, אברהם אבינו או אליהו הנביא, כדי שהוא יהיה הנביא. לא נפרט את כל 10 הניסיונות. נזכיר את הראשון ואת האחרון, נתעכב יותר על האחרון. הניסיון הראשון, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, אברהם נדרש להתנתק מעברו. הניסיון האחרון, שגם הוא יש בו לך לך למקום לא ידוע, אברהם צריך להתנתק מעתידו. זה הרבה יותר קשה. ניקח את תשומת ליבנו, שבעצם רק בניסיון האחרון, מקהלת יצחק, השם אומר לאברהם, השם אומר לנו, ואלוהים ניסה את אברהם. בשאר מקומות לא כתוב שהוא ניסה אותו. אלא הוא אומר לו, הלך לך, ואברהם צריך לעמוד בזה, ועמד בזה. וכן שאר הדברים האחרים. מכיוון שכאן אין הכוונה שאכן הוא יעלה את בנו לעולם, מודיע לנו התורה כבר מלכתחילה, זה רק ניסיון. השאלה הגדולה, הנוראית, הקשה, היא מדוע? מדוע הקדוש ברוך הוא עושה לאברהם ניסיון כל כך אכזרי, על אנושי? 3 ימים הוא צריך ללכת במחשבה שהולך לשחוט את בנו. וואו, זה איום ונורא. הוא כבר עמד כל כך הרבה ניסיונות, למה להתאכזר אליו? התשובה, שמעתי מהרב יואל בן נון, ואני רוצה להביא אותה לפניכם. רק כאן, בעקדת יצחק, אומר השם לאברהם, בי נשבעתי, נאום השם, יען כי יען אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסכת את בנך את יחידיך, כי יברך אברכך, והסוף של הברכה הוא, וירש זרעך את שאר אויביו. השבועה שישנה של השם לאבות, שמוזכרת בהרבה הזדמנויות, היא כאן. מה החשיבות של שבועה? הרי היו בבריתות, בברית היא בין שני צדדים. אם אחד מפר את הברית, ממילא גם השני מפר אותה. שבועה היא חד-כיוונית. השואל נשבע ולא חשוב מה עם ישראל יעשה, הוא נשבע לאברהם, ועליו למלא את שבועתו, בין אם נתנהג כך או נתנהג אחרת. השאלה היא למה? למה השם מתחייב לשבועה לאברהם אבינו, שבועה שאנחנו היום חיים מתוקפה? למה? העם צריך להבין את זה, עם ישראל, גם כל העולם. וזה בזכות הניסיון הזה של עקדת יצחק. הנה תראו בבקשה, בעקדת יצחק יש לנו 3 דברים, כן 2 שמובילים אל השלישי. יש ניסיון על אנושי מאוד אכזרי, שאברהם צריך לעקוד את בנו. צד שני יש לו ביצוע מופתי. אברהם לא שואל, לא מערער, לא עושה כמו בסדום שהוא שואל אולי בכל זאת. הוא ממלא את צו השם בשלמותו. ורק 2 הדברים האלה, גם הניסיון הקשה וגם הביצוע שלו, מובילים לשבועת השם, שבועה. שבועה שמחייבת השם עד היום, ואנחנו רואים את תוצאותיה עד היום. ומה הוא נשבע? וירש זרעך את שאר אויביו. פירושו, תמיד בסופו של דבר אנחנו נשרוד. אנחנו ננצח, לעולם לא נפסיד, ואנחנו יודעים את זה. עמים גדולים ורבים, מצרים, אשור, בבל, יוון, רומא, כולם עלו ונכחדו ולא נשאר להם זכר. ועם ישראל הקטן, הצנום, גלה פעם אחת וגלה פעם שנייה וסבל חורבן אחד וחורבן שני, וברוך השם, בזכות השבועה נמשיך לשרוד לעולם. וזה מה שהמשנה אומרת לנו,
להודיע כמה חיבתו של אברהם אבינו עליו השלום, השם כל כך אוהב אותו, שבזכותו, בזכות האהבה הזאת והשבועה, אנחנו שורדים עד היום ונשרוד בוודאי עוד הרבה דורות. להלאה, ויהי השם עמכם.